ועדיין ובכל זאת, העובדה שהמזרח התיכון, ארצות הברית לא נמצאת פה בהכללה, זה, ואין קונפליקט כמעט בין ארצות הברית לרוסיה על המזרח התיכון, נראה שזה הולך להיות חלק מעסקה בין טראמפ לבין פוטין. בנקודה הזו אני לא בטוח שהעניין הזה של ההרמוניה הגדולה בין שתי המעצמות הללו, היא משחקת לטובתנו.